נציב יום, שימי חדווה בת רבקה, רפואה שלמה, ויעברו לה התקפי חרדה, דופק מהיר, חולשה כללית, הכל ייעלם ויעבור לסנוואר ותחזור לתפקוד מלא, אמן. הייתי בשושן, חלק ג' הפלת הפור, ביום י"ג ניסן מלאו 70 יום לשררתו, וכבר מיהר הרשע להפיק זממו. 10 הבנים ובראשם שמשי נקראו בו ביום להתאחד עם מיטב הקוסמים לביצוע גורל הנקרא פור בלשון פרס. בגיבוי כישופים שונים ניסה לאתר את היום בשבוע המתאים לבצע את זממו. לאחר שלא עלה הדבר בידו, הכין את הבנים למציאת החודש המתאים. בעוד שמשי ו10 אחיו מתכוננים להטלת הפור, נתן אביהם המכשף הגדול הנחיות. הפלת הגורל מכוונת נגד העם היהודי, לכן עלינו להתאים את הפור אל לוח השנה שלהם. השנה יש להם שנה מעוברת, 13 פתקאות הוטלו לקלפי. חודש אדר שני עלה בגורל, נפלא מאוד עלה צרשה. הרי מזלם הטוב של היהודים מתחיל בניסן, כי בחודש זה נולד המנהיג משה, כך הוא חשב, ובחודש זה גם יצאו ממצרים. בהיות והמזלות הם כגלגל המסתובב, נמצא כי בחודש אדר האחרון בחודשי השנה מזלם שוקע על התחתית והוא להם ביותר. ובאמת היהודים הרי נמשלו ליונה היולדת בכל חודשי השנה, פרט לחודש אדר. והראיה כי בחודש זה מת מנהיגם משה, הוא לא ידע גם שהוא נולד באותו יום. כעת לא נותר לנו אלא להפיל פור על מספר ימי השנה, להיווכח שגורל הימים מתאים עצמו לגורל החודשים. ניקח בחשבון שהשנה הבאה מעוברת ויש בה 2 אדרים, לא שכח לחשב כך, 384 פתקאות ממוספרות הוטלו לקלפי השנייה. בלב הולם נשלף אחד הפתקים, ברטט ובהתרגשות נדחקו הרשעים להציץ בספרה שעלתה בגורל ופצחו בתרועות שמחה. הפתק היה נקוב בספרה 367. הדד צהלו הנבלים, השנה הבאה הרי מעוברת, ביום זה חל ביום י"ג בחודש אדר שני, חודש בו לא יוכלו היהודים לחשב ולבטל את גזירתנו. כעת נצליב בגורל את 12 צורות המזלות, להיווכח אם גם מזל הכוכבים תואם את החודש. הפור הופל ומזל דגים עלה בגורל. אכן זה המזל של חודש אדר. המן עלץ בשמחה, הדבר תואם את תוכניותינו ככפפה ליד. טבעם של הדגים שהגדולים בולעים את הקטנים, כך יבלעו היהודונים על ידי, חשב המן הרשע. לאור הסברו צוהל של המכשף קפצו להקת הוללים ממקומם בתרועות שיכורים. לא נותר לי כעת אלא לקבוע את תאריך החודש בו יתבצע הדבר. לאחר כישופים שונים עלה בידו התאריך הגורלי י"ג אדר ב'. ושוב פרץ בתשועות שמחה. המועד הזה יחול ביום השלישי בשבוע. באותו יום שולט מזל אריה, המזל ששלט בחודש אב בו נחרב מקדשם.
האריה מלך החיות הורג בכל מקום שירצה. בזמן זה המזל של בני עמלק מרקיע שחקים, ומזלם של היהודים ירוד ביותר, בפרט שמערכת הכוכבים שהזדמנה הפעם באופן נדיר מורה שכל 12 המזלות רוצים להומם ולאבדם ביום הזה. לא רק זאת, אלא שמנהיגה משה מת בזן באדר. נשמת המתים חופפת בעולם במשך 7 ימים לאחר הפטירה. אם כן, הסתלקותה הסופית הייתה ביום י"ג באדר. ביום זה גם הראה מכת חושך במצרים, ובה מתו 80% מהעם היהודי. איזה סימנים נפלאים. הצורר פיזז בשמחה. כל חלקי הפור התאחדו כפאזל מושלם, שמראה כי כיליון חרוץ נכון ליהודים בי"ג אדר ב'. מוטל עלינו לכוון את השמדת העם היהודי בדיוק ליום הזה דווקא, לא לאחר ולא להקדים. חיכך ידיו בהנאה אכזרית. התאריך כעת הוא י"ג בניסן, לפיכך בעוד שנה בדיוק אוכל לחגוג את יומי המאושר. עתה אתקדם הלאה במילוי המטרה. עליי לשכנע את המלך כמה כדאי לו להשמיד את העם הזה. הדבר לא יהיה קשה, כי השוחד תמיד פועל, וגם הפעם יעשה את שלו. בו ביום נועד המן עם המלך, וגולל בפניו הגיגיו המרושעים, סיפר חצאי עובדות בסילופים שונים, שמציגים את היהודים באור מגוחך. עצלנים, נצלנים, בזים למלך, אתה מאוס עליהם יותר משרצים. הם מעדיפים שייכנס זבוב לכוס שלהם ממה שאתה תיגע ביד שלך. אני מציע לך להיפטר מהם אחת ולתמיד. הנוכל הערמומי לא מפרש הכוונה להריגת היהודים. הוא מדבר בינתיים במילים סתומות. מקווה שהמלך יחשוב שכוונתו רק לאבד את הדת שלהם, ויאשר לו לפעול. אחר כך כבר יסלף את רוח הדברים ויפרש אותם כרצונו. כממתיק סוד הוסיף בלחישה, כמובן שאני אשלם לך על כך ביד רחבה. אתה יודע שאין עשיר גדול ממני, והכנתי למענך 250 טון כסף, יצוק בתבניות ל10,000 כיכר כסף נוצצות. 250 טון כסף. כל זה מוקדש למטרה נעלה הזו. המלך סירב. הוא זכר את העונש המר של אויבי היהודים במשך כל ההיסטוריה. אני לא יכול, חושש אני מאלוהיהם, שלא יעשה לי כמו לקודמיי. ידוע לך מה הוא עשה לפרעה ול600,000 מבחוריו. גם לא נעלם ממך שאבותיך ניסו להתנפל עליהם ב400,000 גיבורים ונהרגו על ידי יהושע. גם סיסרא נכשל. בן 30 היה כשניסה להתנכל עליהם. כוחו היה אדיר. כוחו היה אדיר כמו כמה שברים. די היה להטביל בנהר את שערות זקנו כדי לשלוט בהם להקת דגים כבדי משקל. זקנו היה כמו רשת דייגים. הסוסים החזקים ביותר קרעו תחת נטל מסעו. בצעקה אחת הפיל חומות בצורות. ואיש המלחמה הנורא הזה סיסרא התמוסס כבועת סבון בידי אישה יהודיה. גם שפעת צבאו שמנתה כמות אגדית של 4 מיליארד חיילים,
40,000 קציני צבא, שתחת פיקודם 100,000 איש לאחד, נשרפו כולם באור כוכבי השמיים. השמיים, הכוכבים עם מסילותם נלחמו. כיצד עולה על דעתך שאני אלחם באלוהיהם? הרשע ערמומי ידע להחליק דבר. אל תתיירא, בית המקדש שלהם נחרב, ומאז אין אלוקים כבר קשר, אין לו כבר קשר איתה. המלך היה מהסס, אמר לו, כדאי שנתייעץ עם חכמי העולם. יועצי מלכי 127 מדינות הוזעקו לשושן, נחרדים מהרעיון, מי יעז לגוע בבניו של האלוקים? על דאגה מרגיע אותם הרשע, אלוקיהם כבר זקן, אין בכוחו להצילם. אפילו על נבוכדנצר הוא כבר לא יכל, והוא החריב לו את הבית. אם כך אתה צודק, אנחנו מסכימים למהלך. ואחשוורוש עדיין מהסס. בסוף הוא מוצא רעיון, הגורל יכריע, נפיל גורל ביני לבינך ובין היהודים לכסף. אם היהודים יעלו בגורלך, שלך הם והכסף שלי. אך אם יפלו היהודים בגורלי, לא אמכור אותם לך. בסדר. הפור ופל, וגורל היהודים נפל ביד המן. ואילו גורל הכסף אצל אחשוורוש. פני המן התחרקמו, כמה צר לו להיפרד מהכסף. חשב אולי בפור יצא שהכסף יישאר אצלו. המלך קלט את זה, שיש לו צער מזה, אמר לו, אין צורך בתשלום. אתה האדם הנכון, בזמן הנכון, היהודים שנואים עליי יותר מעליך. אבל אני חושש מרגע גאולתם. מה יקרה אם הם יתפסו את השלטון על העולם? והחוזים בכוכבים כבר אמרו לי שיהודי צפוי לרשת את כיסאי. ואני מחפש כבר זמן רב מי יפתור לי את בעיית היהודים. המלך נזהר לא להוציא מפיו את המילים להורגם. זה לא נאה למלך להגיד כזה דבר. הגם שהבין היטב את כוונתו של הצורר, יעדיף להסתתר בצל העמימות. וחתם את דבריו בגלשון עמומה, יכול אתה בעם הזה לעשות ככל העולה על דעתך. וטבעת המלך תהווה גושפנקה לכל עניין. הוא מסר אותה לרשע. ליבו עלץ משמחה. יותר מזה הוא לא יכול היה לצפות. הצלחתו מסחררת. לא התמהמה, כל רגע חשוב בעיניו. בו ביום הזעיק את 10 בניו סופרי המלך, והושיב אותם לכתוב איגרות צווי מלכות. בניגוד למקובל בו, נכתבים צווי המלך בלשון פרסית, בעל הממוען לטרוח לתרגם, נכתבה איגרת זו בכל השפות המדוברות, כמו באמזון, למען תהיה מובנת לכל איש, ללא ספק. תוכן האיגרת היה מזעזע. הנכם נדרשים להיות מוכנים ליום י"ג אדר השני. ביום זה עליכם להתנפל על כל יהודי אדר בשכונתכם, לרצוח את ילדיו לעיניו ואחר כך להורגו. את התינוקות יש להמית לעיני אמותיהם ואחר כך להרוג גם אותן. הנאצים שהיו ב7 באוקטובר היו יותר גרועים מזה. כפרס על הפעולה החיובית הזה, מותר לכם לבזוז את הרכוש של הנרצחים, ואינכם חייבים בדיווח, ואין על זה מס, ואת הפקודה יש לבצע ביום אחד.
הסדיסט הזה תכנן את הרצח לפרטי פרטים, כדי שלא יספיקו היהודים להפעיל קשרים לבטל את הגזרה. ומאידך, למנוע את ביצוע הטבח בתאריך אחר ממה שקבע הפור. הבין הצורר שעליו לשמור בסוד את דבר האיגרת, לבל יגונב תוכנה לאוזני ההמונים בטרם עת, שמא בהתלהבות לרצח ולשלל יקדימו את יום ההריגה, ואז זה לא יהיה כמו הגורל וישתבש הכל. לפיכך המען לאיגרות היה רק לאנשי השלטון בכל עיר באופן אישי. בתור אמצעי זהירות נוסף, ננעלו איגרות אלה מבחוץ בשעבה מוחתמת בחותם המלך, באזהרה חמורה שאין לפותחה לפני התאריך המוסכם. יחד עם איגרת חתומה זו נשלח פתשגן הכתב, מכתב גלוי לכל האוכלוסייה, שמבהיר באופן כללי שביום י"ג אדר נדרשים כולם להיות מוכנים לביצוע הפקודה החסויה המופיעה באיגרת החתומה אצל ראשי הערים, באשר תיפתח בתאריך הנ"ל. המן, זריז ברשעו, עליי לפעול במהירות לפני שהתהפך המלך ההפכפך. הבלדרים הוזעקו והוזהרו להחיש המכתבים לכל קצווי הארץ באופן מיידי. כעת יכל לנשום לרווחה. התוכנית המעשית להשמדת היהודים הושלמה על כל פרטיה, אבל נדרשה עוד פעולה אחת, פעולת מנע. היות והמלך הפכפך צריך להעסיק אותו ולבודד אותו, שלא ייכנס מישהו ויסית אותו לבטל את הגזרה ולהחזיר את השליחים. הגה פתרון הולם, סעודה נערכה, המלך והמן ישבו לשתות, כך לא יורשה איש להיכנס, מקהלה של נגנים מול החלון, תחריש את כל הבא מבחוץ, המשתה יתארך ככל שניתן, ובינתיים יגיעו ל-127 מדינות, ולא יוכלו כבר להחזיר אותם. איש לא ידע עדיין, כי דווקא באמצעות המשתה הזה שעשה המן לממש את התוכנית, תסתובב הקערה על פיה, ודווקא מחמת אותו משתה התבטלו הגזרות על פי ההשגחה העליונה. למרות שהייתה הסתרה של תוכן האיגרות, האווירה ברחוב כבר הורעלה. משהו באוויר שידר רע ליהודים. תושבי עיר הבירה קלטו והחלו לסרב למכור מזון ליהודים. הכסף שלכם ממתין לנו ממילא. אין טעם לספק לכם סחורה תמורתו. נשמעו אמירות של סוחרים. ההסתה של המן, שהיהודים הם עצלים, בטענות שהי פהי. אלה עצלנים היהודים. אתה אומר לו בוא לעבודה, אומר לו שהי, שבת היום. תבוא לעבודה, אומר לו פהי, פסח היום. זה פעל פעולה ארסית. זה כמו היום שעושים נגד החרדים שהם לא מתגייסים, עצלנים, לא עובדים, לא משרתים, לא. והשמאלנים מה? הם רק אומרים את המילה כיבוש, אז הם פטורים, לא רבים איתם, והם בכלל לא נחשבים משתמטים. הם קוראים לסרבנות, וזה בסדר. הם גם יוצאים נגד המזרחי, שהם משיחיים. אלה שבצבא שמוסרים נפשם ומתים יותר מכולם,
הם משיחיים, הם לא רוצים אותם בצבא ולא נותנים להם קידום. היה אחד שכתב בסד, זרקו אותו מהצבא, קצין בכיר. ככה הסתה עובדת. והחלו לעצר את צעדי היהודים לקיים מצוות, שמירת שבת, ברית מילה, הנחת תפילין, ממש כמו בתל אביב. כנסות גדולים. אוכל הכלבים החליט שמי שיעשה דוכן, כנס גדול. אבל הסתה של המיסיון, פותחים שם דוכנים, זה משאירים. להסית לנצרות ולהעביר אנשים על הדת, זה הוא מסכים. זה אין כנסות, רק על תפילין. אפשר להחזיר אותו בהיסטוריה לתקופתו של המן ואחשוורוש. ולימוד תורה, כל זה היה לצנינים בעיני השלטון. אצל היהודים פסתה תחושה קשה של מבוכה וחוסר אונים. האגרות והפתשגן הכניסו ממד של חרדה מדבר בלתי צפוי, מסוד נורא. איש לא יודע מה הולך לקרות. כמו שעכשיו לא יודעים מתי ייפתח בצפון. מתי ישוגרו אלפי טילים ביום אחד למרכזי הערים ולמקומות אסטרטגיים. במקביל, ללא סיבה נראית לעין, נשטפה העיר שושן בגלי אירועים מוזרים. תאונות עבודה קטלניות, כמו בישראל, נופלים כל יום מהפיגומים. נפילות מוזרות מגגות בתים ולבורות מים, ללא הסבר הגיוני. אישה הולכת לשטוח פירות, נופלת מן הגג מתה. אדם הולך לשאוב מים מן הבור, נופל ומת. בעיר שושן נבוכה. הזעקה הרמה נשמעה ברחוב. כולם פונים לראות מי זועק. איש קרוע בגדים, לבוש שק, עשוי משיער עזים, שחור ודוקרני, ממרר בבכי. אפר עטוי על ראשו, מעיד על אבל כבד. זועק עד שמגיע לשער המלך. שם נעצר, אין יכולת להיכנס בלבוש שאינו מכובד. אם זה היה איש פשוט, לא היה מושך תשומת לב. אבל מדובר בראש הסנהדרין, ביועץ של המלך, מרדכי היהודי. עצם הגעתו עד שער המלך בלבוש מזעזע יצרה הד רב. היהודים נזעקו, חרדה אחזה. מדוע מתאבל הצדיק? האם תעלומת הפתשגן ברורה לו? האם הוא יודע מה פשרה? אכן, זה האדם היחידי שידע את התוכנית האפלה שנרקמה בין המן והמלך בחדרי החדרים. מי גילה לו? אליהו הנביא. הוא גילה לו את מסתרי הסוד הכמוס של המן. וזה בגלל העונש על ההשתתפות בסעודה אומללה שערך המלך, והם רצו להביע הזדהות וקרבה אליו בניגוד להוראת גדולי הדור. מידה כנגד מידה נהפך המלך להיות להם דוב עורב. זעקותיו של מרדכי נועדו לפרסם את הסוד הנורא והחרידו את הלבבות. כעת היה ברור לכולם ממה יש להתיירא ומה העתיד צופן בחובו, דבר נורא. התובנה האיומה התגלגלה מהעיר שושן אל רחבי המדינה, וממנה גלשה ידיעה לשאר המדינות. הסוד הכמוס התפרסם. המאמצים של המן החשאיות הושמו לאל. הפחד הפך מוחשי. היהודים קלטו משמעות הגזרה. הדם אזל מפניהם עד שנראו כתחתית סיר חרס שרוף אש. בלית ברירה ביקשו חסות מהשכנים הגויים והבטיחו להם הון רב והתחייבות לעבדות לעולם, רק שיועילו להציל אותם ביום הפקודה. ביקשו מהם להיות חסידי אומות העולם,
ההצעה נדחתה על הסף. למה שאני אסכן את חיי למענכם? הצו המלכותי קובע בנחרצות, המסתיר יהודי בביתו יהרג. הפלא היה, למרות חשיפת דבר האיגרת, לא העז איש עדיין לתקוף את היהודים. כולם זכרו את האיגרת הקודמת, שבה נכתבו דברים מוזרים שהבעלים צריכים לשלוט על הנשים. מי יודע, אולי גם תוכן האיגרת הזאת מכילה כל מיני הבלים. למה להסתכן? אז זה היה נקודת אור, נס בתוך ההסתרה. בין הבודדים שלא ידעו מדבר הגזרה, לא תאמינו, הייתה אסתר. היא הייתה טרודה בביעור שאריות חמץ מרחבי הארמון, מכינה עצמה לבדיקת חמץ שתארך הלילה י"ד בניסן. אך מרדכי שעורר את הקהל בזעקות קורעות לב, משך את תשומת לב דרי הארמון, ונערות אסתר קלטו שגדול הדור משדר מצוקה, רצו לספר למלכה. אמרנו שאלה שהיו תחתיה היו יהודיות. דודך מרדכי שרוי בצער כבד, בוכה וזועק, תפילות ופרקי תהילים, הדמעות נושרות ללא הפוגה. המלכה ננערה באחת, מדוע אינו נכנס למקומו הקבוע בשער הארמון כדי לאותת לי את פשר הצרה? הוא לא יכול להיכנס, הוא עטוי בבגד שק. אסתר התחלחלה עד חדרי בטנה, הראש נעשה כבד, סחרחורת אחזתה, בקושי רב הצליחה להגיב. מה? כך הוא לבוש? אין זאת אלא שצרה איומה עומדת לנחות על כלל ישראל. עליי לשמוע בדחיפות את פשר הדבר. שגרו בדחיפות שיבוא בבגדי מלכות כדי שיוכל להיכנס. קצין הארמון קד לפני מרדכי, אחריו הצטודדו שני משרתים הדורי מראה ובידיהם מארז מלכותי. המלכה מבינה שאתה לא תרצה לפשוט מעליך את בגד השק, אך מבקשת שתעטה את בגדי הכבוד מעל בגדיך ותיכנס אליה להתייעצות, שמא היא תוכל לעזור. אינני רוצה להשליך את יהבי על המלכה. עלינו להיעזר במידת הביטחון בשם. תוכניתו של הרשע מעובדת לפרטים. בערמומיות חסם כל אפשרות חוקית לביטול. בדרך הטבע אין יכולת לחלץ מציפורניו, לכן התשובה והתפילה הם ההצלה היחידה. אסתר עינה בדבריו בכובד ראש. טמונים כאן דברים עמוקים שעליי להבין אותם לאשורם. אשלח אליו אדם נאמן המבין בעניינים אלה. רק איש אחד יכול היה למלא תפקיד זה, דניאל הנביא. הוא נקרא התח. איש מרומם כל כך שאפילו נבוכדנצר הרשע העריץ אותו ומינה אותו כשר אחראי על ענייני כל העולם. גם לאחר שנחתכה ממנו הגדולה הזו, התח מלשון חתך, נחתכה לו בימי בלשצר ודריווש, הורד דניאל מגדולתו ונשאר ממונה רק על שליש העולם. בימי אחשוורוש נחתכה גם המשרה הזו, אבל עדיין כל דברי מדיניות החוץ היו נחתכים על פיו, אז הוא נשאר רק שר החוץ כמו ישראל כץ. בחוכמתו וצדקותו גם ידע לחתוך ולבטל מיני גזרות קשות, משום כך נקרא שמו התח. יכול להתיך או לחתוך, כי ה' וח' מתחלפים. ופרסים גם לא יודעים להגיד חתך, הם אומרים התח. בדחיפות הוא זעק אל המלכה ושוגר מיד אל מרדכי לשאול ולהבין את שורשי העניין. מרדכי חושף בפניו, בפני דניאל, את פרטי השיחה שנערכה בין העמלקי ששנאת ישראל טבועה בדמו לבין אחשוורוש,
הצעת המן לשחד את המלך בכסף רב, והמלך סירב לקבל. חוששני שמתקיים הפסוק, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות, ואין קונה. אחשוורוש אמר לו, אני לא רוצה את הכסף. הוא פחד שהתפרסם שהוא מכר עם שלם בשביל כסף. אוי ואבוי, אם העולם ישמע דבר כזה. זה ג'נוסייד. אז הוא לא רצה שידעו מהדבר הזה. סיפרנו בדרשות הקודמות, שבסוף זה היה מה שהפיל את המן. שנודע הדבר. כי נמכרנו, אני ועמי, אמרה אסתר. מה? הוא גילה. וואו, ואז הוא היה עצבני, וההמשך ידוע. טוב, הפגישה, הפצ'גן הסודי מפרט את סעיפי הגזרה, הופקד בידיים של התח דניאל, בצירוף הבהרות ברורות לכוונת הרמיזות שיש שם. הפגישה הסתיימה בשיגור מסר בהול למלכה, תתייצבי מיד לפני המלך, ותתחנני להעביר את רוע הגזרה. כעת, אחרי 5 שנות שתיקה, הגיע הזמן שתחשפי את הזהות של משפחתך. אסתר חוששת מתגובה חפוזה ומבהירה את דעתה. המלכה מוכנה למסור את נפשה עבור הצלת ישראל. אך האם לא יהיה נבון יותר להמתין מעט? כי המן חקק חוק שגוזר עונש מוות לכל הנכנס ללא אישורו. וגזר הדין מתבצע מיידית על ידי שומרי השער, עוד לפני שאספיק לפצות את פיהם יהרגוני. גם אם יחון אותי המלך בשרביטו, הרי כבר תהיה זאת מחווה גדולה מצידו, ולא אוכל להוסיף בקשה נוספת. בזה 30 יום לא הייתי אצלו, אז לכן מסתבר שבימים הקרובים הוא יקרא לי, ואז אני אבקש ממנו את הבקשה הגדולה. התח מבקש מהמלכה לשחרר אותו מהשליחות הזאת. אין זה שורת דרך ארץ להשיב לאדם שבקשתו סורבה. מה, אני אלך להגיד למרדכי שיש סירוב מנומק וכולי? אבל המרגלים של המן כבר הספיקו לדווח על האיש המקשר בין מרדכי למלכה. הדבר לא מצא חן בעיניו מזה זמן רב. לצנינים הוא בעיניי היהודי הזה. הוא כבר שיבש הרבה מתחבולותיי. וכעת הוא מקשר בין אויבי המר לבין המלכה. אולי הוא מתכנן להציל את מרדכי. לדידו של האכזר המשמעות ברורה. ביום י"ג בניסן נרצח התח בנסיבות מסתוריות. בהיעדר שליח חולם נאלצה המלכה להעביר את תשובתה באיגרת, אך נוכח העיניים הבולשות של המן ומרגליו לא יכל איש להסתכן בהעברת המכתב. האיגרת שוגרה באמצעות, לא תאמינו, מיכאל וגבריאל, המלאכים. גדול הדור התבונן בתשובתה בכובד ראש. ההיגיון בדבריה היה מוצק, אך לא התקבל. שוב שוגרו המלאכים אל אסתר עם מסר ברור. הקטרוג בשמיים גדול מאוד. הנס יכול להתרחש רק בזכות מסירות נפש. אין להמתין לדרך הטבע. ומאחר והגזרה של ההריגה כוללת גם אותך, אין כאן טענת פיקוח נפש. אפילו אם בריא לך שהקדוש ברוך הוא לא יניח לאבד את עמו, עדיין עלייך לעשות זאת בעצמך, כי מן השמיים הביאו אותך למקום הזה, לתקן את העוון הרובץ על המלך שאול, אבא של משפחתך,
שהוא לא מחה את זכר עמלק היהוד והשאיר את הגג. ומהגג מאותו לילה הוא בא על שפחה, ומזה יצא המן בן המדתה. אי אפשר להתמהמה. איש אינו יודע כמה זמן תישארי מלכה. אסור להחמיץ את ההזדמנות. היה זה חישוב רוחני גבוה מאוד, ורק אנשים גדולים יכלו להגיע לחקר הדבר. אסתר הייתה במדרגה הזו, כיוון שהייתה נביאה. המלאכים חזרו עם תשובתה. אעשה ככל אשר אמרת. תהיה זו הפעם הראשונה שאלך אליו בעצמי. לא אוכל לשגר את השדה לשליחות הזו. מוכנה אני לכך. הגם שכתוצאה מכך עובד ממך לעולמים. כאשר עבדתי. מכל מקום, כדי שהשליחות תצליח, צריך אחדות בעם ישראל. לך כנוס את כל היהודים. כנס אותם לחזק את האחווה. ביחד עם זאת, קטרוג השטן בדבר אכילתם במשתה אחשוורוש עדיין בתוקפו. כדי לבטל את זאת, גזור תענית ציבור 3 ימים רצופים. גם בלילה לא יאכלו. 72 שעות. בפרט אלה שהשתתפו במשתה אחשוורוש. וזה יהיה תיקון עבור 6 הסעודות שאכלו ושתו במשתה הפסול. מרדכי תמה על דבריה. היום השלישי לתענית יחול בט"ו בניסן, שהוא יום טוב ראשון של פסח. וכי נתענה ביום טוב? מה תועלת תהיה בקיום יום טוב אם ימותו מיד לאחר מכן? באה תשובה מאסתר. מרדכי הזדרז לקיים את הדברים. בכבודו ועצמו עבר בין משכנות היהודים וכינס אותם לעצרת תשובה ותפילה. בלב שבור גולל לפניהם את המצב האבוד. בדרך הטבע אין שום עצה להינצל. נגדנו עומד גדול השרים, כך שאי אפשר להפעיל שום סמכות נגדו. מה גם שהחוק קובע שאי אפשר לשנות גזירת מלכות שנחתמה בטבעת המלך. והוא גם חסם כל אפשרות לשוחד, כשגזר ושללם לבוז. בכך הוא ניכס כבר את כל הממון של היהודים לרוצחים. אפילו למכור עצמנו לעבדים לא נוכל. איש לא יסכים לקנות אותנו, כי החוק קובע להשמיד, להרוג ולאבד. ובזה מתקיימים דברי התורה, והתמכרתם לעבדים ולשפחות ואין קונה. אך בעצם הדברים הם גרועים הרבה יותר, כי התורה גזרה רק שנמכר. ונמכרתם כתוב בפסוק, ואין קונה. אבל עכשיו יותר גרוע, נמסרנו להשמיד, להרוג ולאבד. ומאחר ותוכחה זו התקיימה, עלינו לבקש תרופה. הבטיח לנו השם, ואף גם זאת, בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא געלתים לכלותם. ובצר לך ומצאוך ושבת עד אדוני אלוהיך, כי אל רחום אדוני אלוהיך. בהוראת הנביאה מקבלים אנו על עצמנו תענית 3 ימים, הגם שהיום השלישי יחול בפסח, ביום טוב. אבל אנחנו מצווים לשמוע אל הנביא כאשר הינו מורה לבטל דבר תורה כהוראת שעה. הציבור שהבין את גודל הסכנה פרץ בתפילת עננו אבינו עננו, עננו מלכנו עננו. 12,000 כהנים אוחזים ספרי תורה בשמאלם ותוקעים בשופרות בימינם. תענית הציבור החלה. המזון נמנע אפילו מהבהמות. גם הקטנים עטו שק ואפר בזעקות תפילה. יחד עם זאת המשיכו להתייגע בתורה והבינו שרק היא תקוותם להינצל. מצעי שק
הוצאו לרבים ללינת הלילה. גדולי הדור ביקשו פיזור אפר תחת מצעיהם. ערב הפסח, יום י"ד בניסן הגיע. אבל הגיע הזמן גם להפסיק עד מחר. כי יש לעשות קצת סעודה ערב. להרבות קצת בכמה מאכלים ולשמוח. כיוון שכתוב, ליהודים הייתה אורה. אורה ושמחה וששון ויקר. ליהודים הייתה אורה. אורה ושמחה וששון ויקר. כן תהיה לנו אורה ושמחה וששון ויקר. היי כן תהיה לנו אורה ושמחה וששון ויקר. היי כן תהיה לנו. איי כן תהיה לנו. לכן כתוב ליהודים הייתה אורה, זה תורה, ואחר כך שמחה. אז עשינו קודם את האורה, את התורה, עכשיו נלך לשמוח במשתה קטן, ככה בשביל לכבד את היום הנפלא. תדעו, כל מה שאתם מבקשים מהקדוש ברוך הוא היום, כל הפושט ידו נותנים לו, בלי שאלות. תבקשו דברים חשובים, לא שטויות, פיצה וזה, תקן לי את הדוד בגג וזה, לא שטויות, דברים רציניים, כן? תבקשו גם בשביל עם ישראל, מה שאתם יכולים, אל תפסיקו, תבקשו, ותשמחו שהבורא רוצה לתת, היום הוא רוצה לתת. הרי אני מכוון לקיים את